עדכון למשחק הפיג'מות. בניתי את הבניין המפורסם מהפתיח שנמצא על פינת הרחובות מזה ומפו. בניתי גם את החנייה מחוץ לבניין עם הטנדר האדום של גרי שגם אותו אפשר לראות בפתיח. ישר משם, אם נתקדם במסדרון, נגיע אל ההמבורגרי. השקענו בטירוף כדי שהכל יראה אותנטי עד לרמת הסנטימטר. אפילו השירותים נמצאים במקום הנכון, רק תוודאו שלא נעול. לאחר מכן, אחרי שנעבור בשטיפת הכלים, אנחנו נגיע אל המרתף מעונה ראשונה, שנחזור עליו עוד מעט. ונראית אל המחסן של ההמבורגרי שהפך לחדר החזרות של הלהקה מעונה 4 והלאה. זוכרים את המרתף? אז כשנחזור למעלה תוכלו לשים לב שבניתי שם את דלת הסתרים. ברגע שנעבור את התולעת לא תועלת, מניעים אל חדר שבעתיד יהיה אולפן ערוץ הילדים, ואחרי פרק זמן מסוים יוצאים משם בנפילה לתפוס טרמפים ברחוב הראשי. לאחר מכן אנחנו נכנסים לכניסה לבניין מעונה 4, ומשם ישר אל הקומה הראשונה. אחרי שנעלה עוד שתי קומות ישר לקומה ג', נגיע אל הדירה של הפיג'מות. הדירה היא העתק אחד לאחד של הסט מעונה ראשונה. יש לנו תוכניות להכניס חפץ אחד מכל פרק לסט של הדירה ולהמבורגרי, ולסטים נוספים שנבנה בהמשך. אז אם יש לכם רעיונות, אתם מוזמנים לכתוב לנו בתגובות. הוספנו גם מערכת דינמית של בוקר, צהריים, ערב ולילה, ומזג אוויר שמשתנה. אנחנו כרגע עובדים על המשחק כפרויקט אישי ללא מטרות רווח, אבל כדי שהוא יצא לאור, אנחנו זקוקים לתשומת לב גדולה ואישור מההפקה. אז עד אז, יישארו מעודכנים כדי להישאר בעניינים. רוצים לעזור ולקחת חלק? במיוחד אם אתם מתכנתים בבלופרינטס, מוזמנים להיכנס לשרת הדיסקורד שלנו ולקחת חלק.